מה הם מנועי הצמיחה שלנו? בואו נחשוב על זה לרגע במובן האישי, במובן הזוגי. כי בפרשה יתרו בדיוק נוגע בזה בתחילת הפרשה, כשהוא שם לב לאיך שמשה מנהל את מערכת המשפט, שהוא שופט מבוקר עד ערב. הוא אומר לו, תמנה שופטים במקומך. שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות, בוא תייצר מערכת כדי שלך יהיה זמן לנשום. משה, שמרגיש שכל כולו בשליחות, צריך לחשוב על זה. ואז בעצם הוא מבין שכשהוא ממלא את עצמו, הוא גם מאפשר בשביל האחרים. מה הדברים בעצם שממלאים כל אחד מכם? מה ממלא את הזוגיות שלכם? מה הם מנועי הצמיחה? בואו נחשוב איזה שנייה כדי שנבין איך גם אנחנו נלבלב תרתי משמע, גם מבחינת הלב, גם מבחינת המאגרים הפנימיים, כדי שנוכל לצמוח עוד יותר מהמקומות שבהם אנחנו נמצאים. בהבנה עמוקה שלפעמים גם ההתמקדות פנימה היא בעצם התמקדות בסיפור הכולל, בשנינו, במרחב שלנו, בצמיחה שלנו ביחד. שהרי איש ואישה זכו שכינה ביניהם. איש מלשון חשיבות, אישה מלשון חשיבות, וכשכל אחד מכיר את מקומו, את החשיבות, ממלא את הצרכים שלו, אז שכינה ביניהם גם אפשר לשרות ביחד ולצמוח ביחד.